אדם שבחר את המעשה שלו על פי השם, כלומר מה יגידו עליו, לא מה הוא, אלא מה אחרים יגידו עליו, זה יביא אותו לרשע. כי אף פעם לא יעניין אותו התוכן האמיתי. היום ילמד בעזרת השם פרק י' פסוק ז'. הפסוק הזה ילמד אותנו, גם על עצמנו וגם על ילדים שלנו, שיש לנו לפעמים אפשרות להשקיע בדברים שזה הרבה מאמץ ותוצר קטן אבל מוצלח, איכות, או לפעמים להשקיע יותר בתוצר החיצוני, ברעש, בדבר הכללי, פחות מאמץ, הצלחה הרבה יותר גדולה, אפשר להגדיר את זה גם כהצלחה, אבל לא בהכרח שזה משהו מוצלח ויחנך כמו שצריך. הפסוק אומר זכר צדיק לברכה ושם רשעים ירכב. על פניו זה נראה שיש פה איזושהי ברכה, אנחנו מברכים את הצדיק, כלומר שנפטר אנחנו רואים לו זכר צדיק לברכה, היום בכלל הוסיפו עוד תוארים, ושם רשעים מרכב זה איזשהו כללה, אנחנו רואים שרי שם רשעים מרכב, אבל האם זה מלמד אותנו משהו באישיות, בחינוך או בהתעסקות שלנו שאנחנו רוצים ללמוד? זכר צדיק לברכה, זכר צדיק, צדיק זה לשון יחיד, שם רשעים לשון רבים. אז השאלה היא למה, דבר ראשון, למה נאמר צדיק בלשון יחיד ורשעים בלשון רבים? אולי היה אפשר שיהיה זכר צדיקים לברכה ושם רשעים מרכב. דבר נוסף, מה זה ירכב? זה כללה, זה מציאות, למה רכבון? אפשר להגיד ירכב, אפשר להגיד התקלקל, אפשר להגיד להיעלם, אפשר להגיד ישכח. הפסוק אומר ירכב. וגם המילה זכר, למה דווקא זכר? היה אפשר שיהיה שם צדיק לברכה וזכר רשעים ירכב. למה דווקא זכר זה לצדיק ושם זה לרשע? רשי אומר ככה, זכר צדיק לברכה, מזכיר צדיק מברכו. זאת אומרת, זה איזשהו סיפור דברים. תשמע, אם אתה מדבר על צדיק, בדרך כלל אתה תברך אותו. ואם יש אדם, אם יש ויכוח אם הוא צדיק או לא צדיק, יכול להיות סיטואציה שאתה חושב שהוא צדיק ומישהו אחר חושב שהוא לא צדיק, אז אתה מברך אותו והשני פחות, גם אפשרי. בשם רשעים מרכב, ריקבון עולה בשמם, כאילו השם עצמו מרכיב, ריקבון עולה בשמם שאין אדם חפץ להזכיר שמו והוא משתכח מאילם. זאת אומרת, אומר רשי, יש ריקבון בשם של הרשע, כאילו זה מגעיל את האנשים, זה משהו כמו משהו רקוב, אז לא מזכירים וממילא זה משתכח. זה גם שאלה, מי החליט למה דווקא ריקבון, ואיפה ראינו שריקבון עולה בשם הרשעים? יש רשעים שדרך רשעים צלחה, ועד היום יש להם מעריצים, הם עברו שנים, אנשים מעריצים שלהם. ובנוסף, מה זה בכלל בא ללמד אותנו? שעדיף לו להיות רשע, שעדיף להיות צדיק? כל אחד יודע שעדיף להיות צדיק, רק לפעמים קשה לו, לא יודע כמה אנשים יש שנהיו רשעים בבחירה ובהחלטה, קמו בבוקר, אמרו, וואו, לא ידענו מה לעשות, החלטנו להיות רשעים. זה פחות. אם נשים לב, יש הבדל בין זכר לבין שם. זאת אומרת, באים להסביר לנו מה ההבדל בין צדיק לבין רשע, לא רק מה התוצאה, אלא מה יוצר את הצדיק להיות צדיק, ומה גורם לרשע להיות רשע. זכר עושה בן אדם להיות צדיק. שם יהפוך בסוף בן אדם להיות רשע. בסוף, לא בהכרח שאם הוא עשה שם, אז באותו רגע הוא רשע. אין עבירה בלעשות שם. אבל שם זה הופך, זה תהליך. אדם שמשקיע בשם שלו, בסוף הוא ילך והוא יהיה רשע. זכר, אדם שמשקיע בזכר שלו, ימשיך, יתמיד, יצליח, בסוף הוא יהיה צדיק. למה? פירוש המילה זכר זה מלשון זכר, כלומר משפיע. זאת אומרת, משהו שאפשר לקבל אותו, משהו שאפשר ללמוד ממנו, משהו שאפשר להבין, להשתמש בו הלאה. שם, זה גם מה שנאמר על בבל, או נאמר על, אנשי כוח, יש אנשי שם. זה אנשים שיש להם שם מדהים, זאת אומרת, מדברים עליו בהרצה, מדברים עליו במעלה מסוימת, אבל הוא לא דאג שהדברים שלו יהפכו להיות השפעה. הוא דאג שהדברים שלו יהפכו להיות שם, כלומר, איך יקראו לו, מה יהיה השם שלו. זאת אומרת, זה המעטפת, זה החיצוניות. זה לא הנושא האמיתי והשורש של הדבר. זאת אומרת ככה, אם יש לנו אפשרות להשקיע זמן מסוים, באחד מהשתיים, או שאנחנו יכולים להשקיע בלעזור, לבנות משהו שיהיה אפשר להשתמש בו, או עם התלמיד, או אפילו עם עצמנו. אני יכול להשקיע, ללמוד סוגיה אחת, יש לי שעתיים, אני יכול ללמוד סוגיה אחת בעיון, כמו שצריך הכל, או שאני יכול לקרוא ולסיים את כל המסכת בזמן הזה. אם אני רוצה להשקיע בשם, אני פשוט אקרא את כל המסכת, אני אעשה מסיבה, אני אעשה סיום, אני אעשה אירוע, כולם ידעו שסיימתי, סיימתי את השעס מהר, סיימתי כמה פעמים את השעס, יופי, כל הכבוד. אבל מה הבנת? מה אתה יודע? מה אתה יכול ללמד מישהו אחר מתוך זה? לעומת זאת, אם אתה משקיע בזכר, אתה לא משקיע ב... סיום של הדבר, אתה לא משקיע בשם, בחיצוניות, אתה משקיע במה אני יכול לקבל מהדבר הזה, מה הזכר שיש לי בדבר, ולאיפה אני יכול להמשיך איתו הלאה. למה זה צדיק וזה רשעים? צדיק, בסוף כל הצדיקים צריכים ללכת לאותו כיוון. כלומר, בשביל להיות צדיק צריכים לקיים 613 מצוות, צריך ללמוד את כל התורה, צריך לדעת, לעבור את כל המסלול והוא נהיה צדיק. רשע
יכול להיות לו 613 אפשרויות למה הוא רשע. הוא יכול להיות רשע בשבת, הוא יכול להיות רשע בלא תגזול, הוא יכול להיות רשע בלא תחמוד. יכול להיות הרבה סוגים של רשע. ממילא הרשעים, כל אדם שישקיע בכל סוג של שם, והוא לא משקיע בתוכן שלו, התוצאה היא תהיה שהוא יהיה רשע. כי אם אדם לא משקיע בתוכן, הוא לא משקיע בדבר הפנימי, הוא לא משקיע בדבר הנצרך ממנו, אז הופך אותו להיות רשע. למה? כל הרעיון של רשע זה אדם שעושה את מה שהוא רוצה. זה אדם שהוא עושה את הדברים לא כמו שהם אמורים להיות, אלא לפי איך שמתאים לו לעשות אותם. אם הבן אדם יעשה את הדברים כמו שצריך לעשות ולהשקיע ופחות מעניין אותו מה אחרים חושבים, מה אחרים יסתכלו עליו, מעניין אותו התוכן האמיתי, הוא יפוך להיות צדיק, הוא משקיע בזכר, הוא משקיע בשורש, באמת של הדבר. למה זה ירקה וזה לברכה? יש טבע, טבע מדהים, יכולים לראות את זה על עצמנו בכל אירוע, לא בר מינן בלוויה או במשהו כזה. מספיק שחוזרים מחתונה של חבר. אתה חוזר מפרידה של מישהו, מישהו נסע לחוץ לארץ. מה המחשבות שעוברות לך בראש כשאתה חוזר מהפרידה איתו? זה יכול להיות חתונה, זה יכול להיות כל אירוע, אפילו בסוף ישיבה קטנה, סוף ישיבה גדולה. הוא עובר לישיבה אחרת, עבר עיר אחרת, עבר דירה. מה אתה זוכר? זה טבע האנושי שאנשים זוכרים את הדברים הטובים שלנו. זאת אומרת, זוכרים את הדברים שהם קיבלו ממנו, את הרושם, ככה זה אצל כל אחד. ומה אנשים שוכחים? שוכחים את הדברים הרועשים ואת הדברים שאין להם תוכן. זה נכון גם בלוויה, זה נכון בכל דבר. ממילא, כיוון שבדברים האלה של השם יש בזה רק את החיצוניות, יש דברים שיש בהם גם חיצוניות וגם פנימיות, זה נושא אחר. אבל דברים שמורכבים רק מחיצוניות, והאדם שהשקיע בהם זה נהיה שם. זאת אומרת, בחיצוניות של הדבר. אם זה נהיה שם והוא השקיע כל החיים שלו, הלך על מסלול של שם, מה שעניין אותו זה רק להספיק, ועניין אותו רק הרעש, עניין אותו רק מה יגידו, איך יסתכלו עליו, איך הוא יבנה את השם שלו, בסוף אנשים, אולי יהיה איזשהו הילה ציבורית סביב הדבר, אבל אנשים לא יקבלו ממנו. אם לא יקבלו ממנו, באיזשהו שלב זה ייגמר. זה יענה. אם הרשע, אדם שאנחנו מגדירים אותו כאחד שלא מקיים מצוות, הוא ישקיע בדברים של תוכן, אז את החלק הזה יזכרו בו. מי קבע דווקא שכאילו בגלל שאז הוא משקיע בשם שלו, זה אוקיי, אז בוא נאמר, נגדיר אותו בתור בן אדם שעכשיו משקיע במשהו מסוים, הרי כדי ליצור שם טוב, הוא צריך לעשות משהו טוב. אז הוא עושה משהו טוב מהמניע לא נכון, אז יכולים גם להגדיר אותו בתור שלו משמע יבוא לשמה. ונניח שאפילו כל החיים שלו, חיי 90 שנה הוא רק השקיע בשם שלו, עדיין הוא עושה מעשים טובים, אז למה אני... זה שהשקיע בשם שלו הופך אותו לאדם רשע. זה שמי שהשקיע בזכר שלו והוא הופך אותו צדיק, אז כן, הוא באמת עשה את הדבר הנכון, אז יכול לקרוא לו צדיק. תפרגן לו, בכיף. אבל לומר שבן אדם שעכשיו סתם דוגמה השקיע בשם שלו, אז נהפוך אותו לרשע, בסדר, אז הוא עשה את זה מאמינים לנו נכונים, אבל בסופו של דבר הוא גם עשה דברים טובים. נכון. אתה שואל, בוא נסתכל גם על המעשה ולא רק על סיבת המעשה. זאת אומרת, האם המעשה היה מעשה טוב שהיה לו גם אינטרס חיצוני? נכון, זו שאלה מצוינת. ולעומת זאת הצדיק, יכול צדיק שבסדר, כמה דברים הוא עשה בחיים ואנחנו נהפוך ונגיד אותו כרשע. הפסוק הזה למעשה מגיע כהמשך גם לפסוק הקודם של ברכות לראש צדיק ופי רשעים יחסי חמאס. והוא נכנס גם לפסוק הקודם, לפני זה, של רש עושה כף רמיה. זאת אומרת, ברור שבכל מעשה בעולם, תמיד מעורבים בו המון חלקים. זאת אומרת, כל מעשה יכול להיות מורכב ממאות מחשבות, אולי מאלפי מחשבות ואינטרסים, שלא תמיד אנחנו גם יודעים על הקיום של כל האינטרסים שגרמו לנו. אנחנו גם לא מדברים על בן אדם להפוך אותו לצדיק גמור או לרשע גמור על ידי פסוק אחד. בסוף, צדיק גמור, רשע גמור, זו עבודה של 90 שנה, 100 שנה, וכולי היי ואולי, והמון עבודה והמון מאמץ, עם המון חזרות וכולי. אנחנו מדברים על גישה חינוכית של בן אדם, שאנחנו יכולים במעשה ספציפי, בנקודה מסוימת, פה, ללכת על אחת משתי המסלולים. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים כרגע על האדם באופן גורף. הוא יהיה צדיק, הוא יהיה רשע, אנחנו יכולים כבר בכיתה א' להגיד על הילד, זה יהיה מוצלח, זה יהיה רשע, אין סיכוי כזה. אנחנו מדברים על הדרך. האם הדרך הזאת, זאת אומרת, אני יכול לנתב ילד לשתי דרכים. ברור שבסוף בחיים שלו יהיה לו דברים כאלה, ויהיה לו דברים כאלה, נקווה שיהיו יותר דברים טובים, ופחות דברים לא טובים. אבל בתוך המסלול הזה, במעשה הנקודתי, בדרך כלל גם כל הספר הזה הוא ספר שמעביר לנו מסרים לנקודות מדויקות בחיים. זאת אומרת, יש לנו סיטואציה של דקה מיוחדת שאנחנו יכולים לעמוד בה בשתי אפשרויות האלה. אנחנו יכולים לעמוד או להשקיע בזכר או להשקיע בשם. אומרים לנו, תדע לך, בסוף המושג של שם, אם הולכים איתו עד הסוף, זה רשע. זה פשוט רשעים. כי לא מעניין אותם התוכן, לא מעניין אותם האמת שבדבר. אם אנחנו משקיעים בזכר, זה מסלול של צדיקים. אנחנו לא נכריע בן אדם על פי מעשה אחד, בדרך כלל. נדירים המעשים שמכריעים בן אדם במעשה אחד. אנחנו גם לא נכריע את כל החינוך של הבן אדם על רגע אחד.
אבל אנחנו על פי הדבר הזה, אנחנו נדע להשקיע בכל מעשה שלנו, שבסוף מעשה למעשה מצטרף בכל דבר. השאלה היא בסוף, האם האינטרס, המסלול, הסיבה האמיתית והמיקרית, האם העיקרית הזאת היא הולכת על זכר או שהיא הולכת על שם? ממילא, אם זה זכר, אז אנשים יזכרו אותו ויברכו אותו. ברכה זה ריבוי. בדרך כלל כל הרעיון של ברכה זה ריבוי. כלומר, ילמדו ממנו, יעתיקו, ישמעו, יעשו, ייקחו את הדבר הזה כהמשך. אם הדבר הזה הוא מגיע כשם, זאת אומרת כמעטפת, רק בשביל השם, הוא לא ישקיע בתוכן. יכול להיות שהוא גם ישקיע בתוכן. אנחנו מדברים עכשיו על הבחירה. שיש לי אפשרות לבחור מעשה בגלל השם, יש לי אפשרות לבחור מעשה בגלל הזכר. אדם שבחר את המעשה שלו על פי השם, כלומר, מה יגידו עליו, לא מה הוא, אלא מה אחרים יגידו עליו, זה יביא אותו לרשע. כי אף פעם לא יעניין אותו התוכן האמיתי. יעניין אותו מה יגידו עליו. אז זה משנה איך זה יצטייר, זה לא משנה מה זה באמת. זה אומר לנו פסוק, זכר צדיק לברכה ושם רשעים מרכב. בפסוק הבא, אנחנו נתעסק בנקודה נוספת, באיזושהי נקודת מבחן, שהפסוק שם לנו נקודת מבחן מאוד ברור, שאנחנו יכולים גם להבין באיזה אדם מדובר שהוא יהיה זכר צדיק לברכה, באיזה אדם זה שם רשעים מרכב, ואיך אנחנו מתרגמים את זה לחיי המעשה. זאת אומרת, באיזה מקרה זה מדובר שאנחנו יכולים להעמיד את הנקודה הזאת כזכר או כשם. וזה בעזרת השם בפסוק הבא, חכם לב ייקח מצוות והביל שפתיים ילוות.